בגדול הוא חבר הכנסת המציע ועם קצת סיוע ועזרה מהמחלקה המשפטית של הכנסת, אבל הוא חתום עליהם בהצעות חוק מטעם ועדה. מי שחתום על דברי ההסבר זה הייעוץ המשפטי, הם משקפים את עמדתם, את תפיסתם בנוגע לחוק. לכן אם אני לא, כאמור, אינני מציע לכבודכם כיצד לפרש חוקים, אבל אם היו שואלים אותי בדברי הסבר בהצעות חוק מטעם ועדה, הייתי מסתמך יותר על, כדי לזהות את כוונת המחוקק, הייתי מסתמך יותר על הפרוטוקולים והדיונים ופחות על דברי ההסבר. אדוני, דבר לך רק רגע. בפני חברי הכנסת, זה ודאי. זה ודאי, נכון, לא חולק על כך, ולכן לא אין צורך להסתכל. אדוני, אני מבקשת לוודא שאני הבנתי נכון. כתוב בחוק... רק שהייתי באמצע לענות לשאלת הדין והדיין ולסיים במשפט. עוד רגע אחד בהמשך לזה. אני מבקשת לוודא שהבנתי נכון. כתוב בחוק שבית משפט לא ידון בעניין סבירות החלטה של הממשלה ושריה. אדוני אומר, מה לי סבירות כזאת, מה לי סבירות אחרת. החוק אומר, לא תדון בסבירות, נקודה. האם זה נכון? אכן, אמת ויציב, והסיבה, וכאמור, הסיבה היא, וכאמור, הסיבה היא קשורה מאוד לשאלת הדין והדיין. ולכן תודה לכבודה שהחזירה אותי לנושא. יש נקודה שאני חושב שאנחנו מסכימים עליה. אתה אומר, זה מצב שנוצר שיש דין אבל אין דיין, ותסכים איתי גם שזה הפעם הראשונה שבה המצב הזה נוצר במדינת ישראל, כי למעשה סעיף 15 לחוק יסוד השפיטה אומר שתמיד יש דיין. עד עכשיו, אם היו סיוגים, זה היו סיוגים שבית המשפט הזה נטל על עצמו כל מיני מגבלות. זה הפעם הראשונה שהכנסת, בין אם כמחוקק, בין אם כמכונן, יוצרת סיטואציה שיש דין, אבל אין דיין. במחילה, כבודו איננו מדייק, ברשות, ראשית, הכנסת קבעה בכמה וכמה דברי חקיקה, אחר כך, אם מורשה לי לומר לצערי, בית המשפט קצת מסמס את אותה אמירה, למשל בחוק הבחירות לכנסת. זה מאוד לא מדויק, אדוני, משום שנכון שיש את פסק דין חירות, אבל כדאי לשים לב מה היה כתוב שם בחקיקה, שאומנם בית המשפט הסתייג ממנה. הייתה שם הגבלה של סמכות בג"ץ, לא הייתה הגבלה של סמכות של בתי משפט. ההנחה בחוק הבחירות לכנסת היא שלבתי המשפט יש סמכות ביקורת שיפוטית במסגרת ערעורי בחירות, ולכן במסגרת המערך הכולל של חוקי הבחירות נשללה